שלום רב לכם וערב טוב. שאלו פעם את רב פול איזה מוסיקה הוא אוהב, והוא אמר, מה השאלה? שירים עבריים. כן, אמרו לו, אבל איזה שירים עבריים? הוא אמר, מה השאלה? שירים רוסיים. ובאמת, הזמר הרוסי העממי בלבוש העברי מלווה את חיינו בארץ הזאת שנים רבות. במשך השנים שכחנו אפילו את העובדה של השירים האהובים הללו יש בכלל מקור רוסי. הם הפכו לחלק בלתי נפרד מאיתנו ומתולדות הזמר העברי. שירים שעלו ארצה יחד עם החלוצים שזימרו אותם ושאומצו על ידי תנועות הנוער. לתנועות הנוער כתב המשורר נתן יונתן גרסאות עבריות רבות לנעימות רוסיות. גם לשיר טוב ללכת בדרכים שפתח את התוכנית. לימים נודע ליונתן שבעצם השיר הזה הוא שיר תהילה לסטלין, שהוא שר בקצב הרבה יותר איטי, אבל כבר היה מאוחר מדי לשנות את העניין, השיר התחבב. שיר אחר, צ'ופצ'יק, בלורית ברוסית, נקרא בעברית נגני גיטרה. המשורר יעקב אורלנד העביר את נוף השיר הרוסי לכינרת הישראלית, כמו שעשו רבים מן המשוררים באותם ימים. מתי כספי מנצח ומאבד מקהלה ותזמורת, היי נגני, נגני לנו גיטרה את שירי כינרת הרחבים, כי ידינו זאת חותרת בך ושרה, כי אותך אנחנו אוהבים. את השיר שנשמע עכשיו הכירו רבים מאיתנו בתוכניות הרדיו של ילדותנו בביצוע של בנות מקהלת פיאטניצקי. עכשיו הרשו לי להזמין אל הבמה שלוש זמרות ישראליות, סולניות, היקרות לליבנו יותר מכל בנות מקהלת פיאטניצקי יחדיו. אופירה יוספי, סימה עמיאל ולאה שבת. שקיעת השמש עובר בחור מול חלוני וכמעט איני נושמת כשאינו בתוך עיני שר שירים בכל מלאך אך כשהוא איתי בדרך הוא רק הולך ונהנה יפה יפה נקודות ואיקס ברמז כן הבחור המציא שפה אינני יודעת אני לא נדעת שפתו בי נוגעת אני ועכשיו שיר שהתחלנו לאהוב בראשית שנות ה-70 מתוך המופע לא חלכה החבריה, שיר של יבטושנקו
בנוסח העברי של יעקב שבתאי. נדמה לי שאחת הנקודות המרגשות במפגש המחודש הזה של השירים הרוסיים והלבוש העברי מבצעים בני הדור העכשווי היא הנקודה המזרחית, הסלסול המזרחי והנשמה הארץ ישראלית החודרת אל לב השירים הרוסיים. ההטמעה הסופית, הייתי אומר, של השירים הללו בתוך מחזור אדם התרבותי והמוסיקלי שלנו. אבל מה יש לדבר הרבה? הנה הם באים, שלומי שבת ובועז שרבי. גדות הנחל הרבה האם צוחקת היא או נעצבת או צוחרת היא לילות אהבה שם כוכב אחד גבה אולי עומדת היא אל מול הדרך אולי זוכרת היא ללות נבא אולי עומדת היא אל מול הדרך אולי זוכרת היא ללות נבא
צלצל קטרוס, שיר שזכה להצלחה מיידית ביישוב הקטן הארץ ישראלי לפני קרוב ל-60 שנה, כשנכלל בהצגה כבלים בתיאטרון הבימה. כולנו מקדמים היום בברכה, כולנו, אני מקווה בשמחה, את העלייה מרוסיה. אך לא פעם שעה שאנחנו מנסים לשמח אותם, אנחנו שרים באוזניהם את השירים הרוסיים שאנחנו אוהבים. ואז מסתבר לעתים די קרובות, שהם בעצם לא כל כך ססים לשמוע את השירים הללו, והשירים הללו מעוררים בהם אסוציאציות לא נעימות דווקא. אבל מה לעשות, בליבנו מעוררים השירים הללו אסוציאציות שונות לחלוטין, אסוציאציות הקשורות בתולדות הציונות וההתיישבות בישראל. שני שירים שקשה להעלות על הדעת, שמדובר בשירים שבעצם התחילו את דרכם ברוסיה והם ישראלים לכל דבר. האחד הוא שיר שכתב חיים חפר לפלים, רותי, שיר על מלאך המתגעגע אל נערתו, שעל החוף. במקור המדובר בשלושה סוסים הרתומים למרכבה אחת. והשיר האחר, ואותו נשמע תחילה, הוא שיר שכתב שמואל פישר ללחן רוסי. ברוסית נקרא השיר לילה אפל, ובעברית עולם הפוך, לילה בהיר. על ירח ועל משלט, סימה עמיאל. נושר לו כוכב, לא ידעתי מדוע. לילה בהיר, זה לא לילה וזה גם לא יום, אך לפתע מופיע חלום בליווי של געגוע. שלכת בת חלוף
משמרותי הצפה באלה החופים תודה לשלומי שבת ולמוסיקאי יגאל חרד שליווה בגיטרה. עכשיו אנחנו עוברים אל עוד אחד מן השירים האהובים ביותר שאת מילותיו כתב נתן יונתן, והשיר הכמו תמים הזה, דוגית נוסעת, מכיל את שתי השורות המאיימות ביותר אולי בתולדות הזמר העברי. הן עדיין לצערנו אקטואליות ורלוונטיות. אם לא יאורו כל מלאכיה, איך תגיע הדוגית לחוף. סולן בועז שרבי, איתו כל הסולנים מלווים, והמקהלה המהמהמת והמהממת, הנה היא דוגית נוסעת. דוגית נוסעת, מפרסי השניים, ומלאכיה נרדמו כולם. נושבת על פני המים ילד פוצע על החוף דומם רוח נושבת על פני המים ילד פוצע על החוף דומם נוסע מפרץ אל השניים Oh,
לתבר רוח של היד. את אז אמרת לי לא, לא אשכח עוד את פגישתנו לאן. והיא של נחת והתגשם החלום. והיה היום ואנו נפרדנו פתאום, כל המטפחת קורטוב של נחת והתגשם החלום. שמש ואור מסביב, בוקר וערב, לילה וערב, אלף כוכבי האביב. ושוב היום ואנו נפגשנו פתאום, כל המטפחת כורטוב של נחת ונתגשם החלום. ושוב שם החלום. שבת זמרה את חול המטפחת, שאת המילים העבריות כתב אברהם שלונסקי לתיאטרון המטאטא לפני שנים רבות. שירים רוסיים רבים בנויים בתבנית מקצבית קבועה. ההתחלה היא בדרך כלל איטית, ואז הקצב מתעצם ומתגבר, מגיע לשיא כמו באהבה, ואז שוב נרגע ונגמר בשקט ולאט. התבנית הזאת בעצם היא המצאה של מקהלת הצבא האדום, שערך עיבודים מוסיקליים רבים דומים לשירים רוסיים. למשל, השיר שנשמע עכשיו, עץ יבנה ביער, במקור הוא בעצם שיר עם פשוט ומתגלגל בקצב קבוע, שצ'ייקובסקי אגב עשה בו שימוש כנושא ווריאציות בפרק הרביעי של הסימפוניה הרביעית שלו. כאן אנחנו נשמע את זה בעקבות העיבוד הדרמטי של מקהלת הצבא האדום, בעיבוד של מתי כספי. הסולן הוא חבר במקהלה, עולה חדש מהונגריה, העונה לשם בולש פלדי, ומתי כספי טוען שבולש זה בעצם קיצור של בו לשיר. והוא בא לשיר יחד עם כל המקהלה, ויש מה לשמוע, עץ לבנה ביער.
עץ לבנה ביער. השיר לושינקה נשמע לראשונה בנוסח העברי של דן אלמגור במסגרת ההצגה השטן ואשת העיקר. בנוסח העברי לושינקה היא נערה שלא חיכתה לאהובה אשר חזר אליה לאחר שנלקח לסיביר. דן אלמגור נטל חירות פואטית וכתב שיר עם יסודות של מחאה. אך ברוסית לושינקה קודם כל אינה נערה, אלא גבר ששמו לושינקה, שזה אלושה. ושנערתו שרה על אהבתם אשר פרחה באביב, הוא מבקש ממנו לחזור אליה עכשיו מתוך השלג. נדמה לי מכל מקום ששינוי המין ושינוי התוכן שעשה דן אלמגור מעניינים יותר. הביצוע החדש של השיר הוא בפי אופירה יוספי. שנים נלקח סוף סוף הוא שב הביתה אחרי שנים רבות כל כך לושינקה לושינקה איך ענת לושינקה הוא שב עלייך לושינקה מדוע לא חיכית לו לושינקה לושינקה איך ענת לושינקה הוא שב
תודה לאופיר אינקה. הבחירה של השירים בתוכנית הייתה די מסובכת, מתוך מאות שירים אפשריים שיש להם נוסחים עבריים, נבחרו תחילה 50. ואז בא המנצח והמאבד מתי כספי, ובקור רוח של טליין בחר 15. מתי, איך בחרת את ה-15? אלה שגרמו לי להתרגשות נבחרו. כלומר, מה שמרגש אותך, אתה מקווה ש... כן. ידביק גם את האחרים. נכון. מה צריך בעצם להיות בשיר כדי שהוא ירגש אותך, אתה יודע? אין לי מושג, אבל אני משאיר את זה ככה. השירים לא פשוטים מדי לטעמך? השירים יפים לטעמי, זה הכל. זה לא עניין של פשוט או מסובך. אם הוא יפה בעיניי ומרגש אותי, אז זה העניין. עכשיו הולך להיות קטע של סולו בללייקה, מלווה בביין. אתה מוכן להסביר לנו את שתי המילים הלועזיות האלה? כן, הבללייקה זה הכלי הזה. בוא בבקשה. אתם רואים? זהו אנטולי לייכטמן, אגב, שגם ינגן בבללייקה. נו כן, הוא לא רק מחזיק אותה. כן? אז זו הבללייקה, זה כלי משולש, תוצרת רוסיה, יש בו 3 מטרים, ומנגנים עליו ללא מפרט, אלא בעזרת האצבע הזו, נכון? ובדרך כלל הציפורן שם חתוכה. ומחובר לבללייקה מאחור רוסי. עכשיו הביין. בוא בבקשה, תישאר פה. זה ביין, הוא דומה לאקורדיון, נשמע כמו אקורדיון, ובצד הימני בדרך כלל יש מקלדת, אבל בביין זה כפתורים. למה? כי... כנראה בבית החרושת היו המון כפתורים ולא ידעו מה לעשות איתם, אז הדביקו גם שם. חוץ מזה, אם נופל כפתור, אפשר לתפור. אנטולי לייכטמן, בבללייקה ומלווה בביין, גיאורגי לוברוב, בבקשה.
למרות שהילדות של מתי כספי התחילה 7 שנים אחרי הילדות שלי, גדלנו שנינו על שיר רוסי שהתנגן מעל גלי האתר בשנות ה-50, לעתים מאוד קרובות. המדובר בשיר שנגן ומורה מעולה מישה אפלבום, ישראלי, הקליט בישראל. גיל אלדמה סיפר לי שלמישה לא היו שום ספקות באשר להצלחה המובטחת לדעתו של השיר הזה באוזניים ישראליות, והוא אכן צדק. היום גרסה חדשה, שיר העגלון עם מתי כספי. שמיים בהירים שוב יוצאים לדרך שנינו הסוסה ואני כמו אתמול כמו שהיינו צעירים רק אתמול עוד עוד דהרנו ברחובות בגנים כל העיר הייתה שלנו כל מבט רק אתמול חלפנו שנינו כמו ברקים לבנים גם היום נוסעים אבל יותר לאט כל מה שעברנו יחד כשדהרנו אוי מרוסקה לא אשכח חברתי בנפש בשלגים ברפש הצוסה טובה כל כך כן חברתי בנפש בשלגים ברפש הצוסה טובה כל כך איך תמיד אני בך טיפלתי כמו חתן מאוהב וקניתי לך ריתמה וגם פרסות את העגלה שלך צבעתי רק בזהב את תמיד היית מלכה בין הסוסות ועכשיו גם את עצמנו לא נוכל לשקר יש הרבה אוטובוסים ומוניות איך לפתע השתנו חיינו עד לבלי הכר רק בגלל הרכבות התחתיות כל מה שעברנו יחד כשדהרנו אוי מרוסקה לא אשכח חברתי בנפש בשלגים ברפש הצוסה טובה כן חברתי בנפש בשלגים ברפש הסוסה טובה כל כבש את תל אביב הקטנה של שנות ה-30 כשהגיע לכאן בתוך פסקול של סרט רוסי שהוקרן בקולנוע מוגרבי בתל אביב ונקרא חבריה או החבריה העליזה. השיר ההוא נקרא סרצה, לב, ואת המילים העבריות כתב נתן אלתרמן לתיאטרון המטאטא. בשנת 1959 החליטו דם בן אמוץ וחיים חפר לכלול אותו בתוכנית תל אביב הקטנה. מתי מכל מקום החליט להחזיר ל... טנגו הרוסי הזה את המקור הארגנטיני של המקצב. הנה השיר בביצוע ששת הסולנים. רינה, אני אוהב את השמיים. רינה, אני אוהב את הספסל. רינה, אני אוהב את שנדלייך, כגון עינייך, את ארנקך אשר נפל. אל תדבר בקול דרמטי, אל תהיה
מזיז פרק אהבתי קשה מדבר זה הרגל שלי ואז מי שחברק מה יש לך? מה יש לי? לב אל תסלסל לי סרנדה אופירה ואת ליבי אל תבלבל סי, סי מה? תשוב אל חנה ואל עדה הלא ידעת שהיא בוכה יומם וליל תבכה לעדה תתייפח איתך הלילה כה בהיר אנחנו פה ושם ירח את רואה הנה כמעט חיברת שיר נחוץ לי גבר לירי נחוץ לי גבר מנומס אינך מזמין אותי העירה ואינך קונה לי גבידה אננס רינה נקנה גלידה עם אננסים רינה נלך כל יום לסינמם רינה ישתה גזוזים ותססים נרקוד בשעסים מה עוד תרצי הגידי מה אני רוצה שתאהבני ושתקרא לי בובלן שעד עולם אותה עזבן ושתאמר לי איך לבך אליי מלא אני אוהב אותך כפליים את אינך אוהבת כלל נפשי את זאת, נפשי בינתיים בוא תופסים תמיד נזל לתמינתה רינה אל תדבר לי על נזלת רינה מספיק ודאי כבר מאוחר רינה בוא תלווייני עד הדלת לא אין תועלת שנשאר פה עד מחר מחר אם לא אהיה כועסת תיגש אליי זה סוף החול אצלי יש חדר ומרפסת תזינגוף 80 קומה שנייה משמאל ומה תגידי הררינה תגידי לי דבר אני אבין, אני אבין זה סימן שאת הכל אמרנו כבר רינה אתה אוהב את השמיים רינה אתה אוהב את הספסל רינה אני אוהב את סנדליי את אור עיניי טם טלה בן פם טלה בן וכמעט לקראת סיום שיר גרוזיני שהכרנו עד כה בגרוזינית אם כי בביצועים ישראליים תחילה של חדווה ודוד ואחר כך של אילם ואילנית ששת הסולנים ישמיעו את השיר בעברית וישמרו על העיקרון של הצמדים. שנינו ביחד כמו אור וחושך, כמו שעצב בא עם האושר, כמו שאומץ הולך עם פחד, כמו סבל ועונג, שנינו יחד. מה שלא, זה מה שכן, מה שיש, זה מה שאין. אוי גוגלי, אין מה לדאוג לי, כי זה החיבור הכי חזק. כמו שעצב בא עם האושר כמו שאומץ הולך עם פחד סבל ועונג שנינו ביחד מה שלא זה מה שכן מה שיש זה מה שאין אוי גוגולי אין מה לדאוג לי כי זה החיבור הכי חזק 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 שנינו כמו יום ולילה פעם למטה פעם למעלה איך הדרך
אין מה לדאוג לי, כי זה החיבור הכי חזק, כי זה החיבור הכי חזק, כי זה החיבור הכי חזק, כי זה החיבור הכי חזק. שירבנו ככה השלמנו כמו שקנו ככה נפלנו גאינו בגן ידן רוח קרה מול שמש יוקדת מה שלא זה מה שכן מה שיש זה מה שאין רגע בלי אין מה לדאוג לי כי זה החיבור הכי חזק כי זה החיבור הכי חזק, כי זה החיבור הכי חזק, כי זה החיבור הכי חזק. ולסיום ישמיעו הסולנים, המקהלה והתזמורת שיר שההצלחה שלו אצלנו אינה תוצאה ישירה של עלייה מרוסיה. המדובר בשיר שהתחבב מאוד על אוזניים הערביות בשנות ה-50 וזכה לביצועים ולעיבודים רבים גם בנוסח ג'אז באירופה ובארצות הברית. הנוסח העברי של נתן יונתן, לילות מוסקבה. עד כאן 15 שירים רוסיים שעלו לארץ. עכשיו יש חדשות הרבה יותר משמחות. העולים עצמם מגיעים, אלה שזמרו את השירים מגיעים ארצה. ובתוך הקהל שלנו כאן באולפן בירושלים, קבוצה של עולים חדשים מרוסיה, שעלו לא מכבר ומתגוררים בבית שמש, נדמה לי שאנחנו צריכים למחוא להם כף. עכשיו אין ספק שיש סיבה טובה לשיר. שלום רב לכם וערב טוב. במזרח גם